כתובות. מה שניתן לתאריך מכתובות זה מצוין, כי אז אתם יכולים לדעת מתי מגיעים אנשים מחוץ לארץ, וגם מקדישים כתובת, אבל גם מקדישים פורמה. אתה לא שם כתובת אם שאתה עשו משהו תקופת כתובות, אתה לא שם חורת צלב, אתה נותן כסף לפיתוח המקום. טוב, אז אני חושב שאנחנו... אז אצל גרפיטי חוקי? למה טורקי? חוקי. חוקי. אה, כן, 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 כן. עוד אחרי כן, מישהו הקדיש את זה, מישהו נתן... יש פה מלא, מסביב לדלת יש מלא. יש כאן גם כן כל מיני... כן, מלא, זה מלא. יש לו גם כלבים. אבל השאלה... נכון, אבל...